אז אני אדבר על המובייל. האמת שהרצאה קודם הייתה מדהימה, אני חייבת להגיד. כבר התחלתי לחשוב עם מי אני רוצה לעשות איזה פרויקט צד. כל הכבוד על היוזמה הזאת, כי זה לא ברור מאליו. באמת, נשים שעובדות, משרה מלאה, ברוכי לידה, זה, אני מורידה בפניכם את הכובע לגמרי, אבל שפו, באמת. אז אני אעבור ככה לתחום המובייל, על פיתוח מובייל. אני קצת אספר למה החלטתי לקחת את הנושא, למה זה לא רק UI. אז כמו שנאמר מקודם, אני מנהלת קהילה של נשים בתחום המובייל. מה ששונה, זה לא רק שאנחנו נשים, הגענו בעצם את כל הפלטפורמות של המובייל בקהילה אחת. בדרך כלל אנחנו נראה קהילה רק לאנדרואיד, קהילה לריאקט נייטיב. אני בחשיבה שלי היה שחייב להיות משהו דומה שמחבר בין כולנו. בסופו של דבר אנחנו משתמשים בדיווייס של iOS או של אנדרואיד. ובטוח מי שנתקלת בבעיה, הייתה כבר איזה מישהי שפתרה את זה או מצאה את זה, וזה לא משנה מאיזה פלטפורמה היא. ובאחת הפעמים, הייתה לנו מפתחת, שבעצם סיפרה שהיא הציגו את האפליקציה, והציגו אותה כמפתחת UI, והיא כל כך התעצבנה וכעסה, ואמרה, מה זה, למה? זה לא רק UI, כאילו, זה הרבה מעבר. וככה בין השיחות הבנו שלא כולם מכירים מובייל, אפילו שאנחנו מכורים למובייל ואנחנו משתמשים בזה במהלך היום-יום ואנחנו לא נפרדים ממנו, לא כולם יודעים מה זה לפתח באמת את המובייל ומה המורכבות שיש בזה. הרבה פעמים משווים אותנו לווב, אבל בפועל זה הרבה מעבר. אני לא מזלזלת בפיתוחי ווב לרגע. אז בואו נתחיל על המובייל. אז אני אספר קצת על עצמי, ככה לפני שנצלול לתוך המצגת. אני מפתחת אנדרואיד בבנק הפועלים. כבר כפי שאמרתי, אני הקמתי את קהילת מובילות. אני מאוד מאוד חשוב לי כל העניין של העצמה נשית. למי שלא מכיר כל כך, הוא בעולם המובייל, לא כל כך רואים נשים בפרונט שמדברות על המובייל. אני מקווה מאוד שאפשר יהיה לשנות את זה. רגע, שנייה. רגע. כן, סליחה. מי עוד נמצא בבנק בשבע בעשרה? בעבודה, כן, אני בעבודה, אז בגלל זה, ומנסים להיכנס אליי רגע למחשב. אז אני, כמו שאמרתי, אז העצמה נשית במובילות. לפני כמה שנים הייתה הרצאה, היה כנס דרוידקון, למי שמכיר, והיה שיח על זה שכל הנציגים היו רק גברים. אז אני מאוד מנסה ככה להביא את הנשים בתחום המובייל, אם זה לשיח ולעבודה ובאמת שיראו את החוזק שלהן. לפני שנכנסתי לעולם הייטק, גרתי כמה שנים בארצות הברית, הייתי במשלחת הישראלית במשרד החוץ. אני חובבת אקסטרים, מאוד אוהבת גלישה, והכי חשוב, אני אמא של אגם, בת אוטוטו בת שנתיים. אז זה בקצרה. אז על מה נדבר היום? קודם כל קצת מה זה מובייל. נבין את המגוון הרחב שיש לנו במובייל. איזה אפליקציות יש, איזה תחומים אפשר להיכנס. נתחיל לצלול על איזה פלטפורמות אנחנו יכולים לפתח. למי שלא מכיר את עולם המובייל ורק אפילו ינסה להיכנס, פתאום ישמע מה זה היברידי, מה זה קרוס פלטפורם, מה זה פלאטר, מה זה אנדרואיד, מה זה נייטיב, זה הכל יישמע סינית, אז אני אעשה קצת סדר בזה. אנחנו נבין למה זה לא באמת רק UI, מה יש היום בשוק. נדבר קצת על המורכבות שיש לנו כמפתחים במובייל, עם מה אנחנו מתמודדים, וקצת נעשה קוד, טיפה.
חשוב להגיד שזה לא עכשיו איזה קוד מסובך, אין לנו יותר מדי זמן, וגם לא נצלול לעומק הדברים, כי זה כבר הרצאה בפני עצמה, אבל ניגע קצת באנדרואיד. אז ככה, אז בואו נדבר קצת על מובייל. אנחנו התחלנו ככה, התחלתי מקודם להגיד. זה מקרה. התחלתי אז מקודם להגיד שאנחנו מכורים לפלאפון. מי בעצם לא פלאפון? פלאפון. אז ב-2007 סטיב ג'ובס בעצם שינה לנו את החיים, שסיפר, עמד על במה ואמר, יש את הדבר הזה שנקרא סמארטפון, ומאז העולם התפתח עם האפליקציות. היום אנחנו כל היום מסמסים אחד לשני, אנחנו מפתחים אפליקציות לטלוויזיות, אנחנו יכולים להתחבר לאוטו, למערכת של האוטו, לשים ווייז, לנסוע לאנשהו, אני יכולה למדוד צעדים כשאני רוצה בעצם בשעון שלי, דרך השעון אני גם יכולה לקבל הודעות, הטאבלטים שאנחנו יושבים בעצם במטוס ורואים יוטיוב או רואים איזשהו סרט, אז בעצם כל העולם שלנו הפך להיות עם המובייל. אם אני היום צריכה ללכת, ופעם הייתי מתקשרת לאמא שלי, אמא תדיקי, תדעו, תהיו לי מים חמים, אני פשוט יכולה היום להיכנס דרך האפליקציה ולעשות את זה. אז מי מאיתנו רגע לא חושב רגע שאנחנו נמצאים עם הפלאפון, ופתאום נגמרה לנו הסוללה, אנחנו עבודים, אנחנו לא יודעים מה לעשות עם עצמנו. אז בעצם עולם המובייל, עולם האפליקציות, הוא נמצא בכל אחד מאיתנו, הוא יומיומי, ולכן חשוב גם להבין כמה החשיבות של האפליקציות. אז נכנסתם ובנתם שעולם המובייל הוא באמת עולם גדול, הוא מאוד מאוד מגוון, ואז אתם שואלים את עצמכם, אז רגע, אם אני כבר אוהב פיתוח, אז למה שאני לא אלך לתחום שאני אוהב, אבל יש כל כך הרבה תחומים. יש גם כל כך הרבה מכשירים. האם אני צריך ללכת לאנדרואיד? האם אני צריך ללכת ל-iOS? מה בדיוק אני צריך? לאן ללכת מפה? אז קודם כל נבין שבעולם 70% מהמכשירים, מהיוזרים, הם שייכים לאנדרואיד, ו-29% הם שייכים ל-iOS. זאת אומרת, גם חשוב לדעת שכשאתם מפתחים לאנדרואיד, אז 70% מהאנשים בעולם יכולים להשתמש בזה. זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב. עכשיו, רק תשימו לב על כל הלוגוים שנמצאים כאן. זה כל החברות שאתם יכולים בעצם לעבוד. אתם יכולים להיכנס לתחום הגיימים, אם זה פלייטיקה לדוגמה. אם אתם, סתם דוגמה, 21% מכל ההורדות שיש בגוגל סטור, בגוגל פליי, הם שייכים לגיימינג. 25% ב-iOS זה גיימינג. בחודש מורידים אפליקציות של 1.74 משחקים, שזה המון, תעשיית הכסף הכי גדולה נמצאת בגיימינג. ואנקדוטה קטנה, אנחנו תמיד משייכים גיימינג לגברים, אבל דווקא נשים הם אלה שמשחקות הכי הרבה במשחקים במובייל, וזה די דווקא נתון מאוד מאוד מפתיע. יש את תחום הסקיורטי, NSO לדוגמה, אנחנו שומעים על זה הרבה לאחרונה, שפרוצים לפלאפונים, שאנחנו בעצם יכולים לקבל מידע, לא חסר גם את צ'ק פוינט, ולא חסר את השבק, את המשרדים הממשלתיים, מי שאוהב את תחום הסיקיוריטי, לגמרי יכול להיכנס לתחום הזה. יש לנו תחום הפייננס. היום, מי מאיתנו מסתובב עם מטבעות, עם כרטיס אשראי, אני משלמת עם הפלאפון. היום יש לי את הגוגל פיי, אני ישר מוציאה את הפלאפון, אני בכלל, אין לי בכיס כסף בכלל. אז גם זה, היום אני יכולה גם להשקיע בשוק ההון. פשוט אני קונה ומוכרת דרך לחיצה אחת קטנה. וזה גם מה שחשוב להבין. כל העולם שלנו נמצא שם. וכשאתם נכנסים לתחום המובייל, זה כל המקומות, וזה ממש קטן מה ששמתי פה בלוגים, זה כל העולם שאפשר לבחור. יש מבחר כל כך רחב לאיפה בא לכם לעבוד.
אז נתחיל קצת להבין רגע מה זה. הבנו שאנחנו יכולים להיכנס לכל כך הרבה תחומים, הבנו שעולם המובייל, אנחנו בערך נמצא בחיינו ביום יום, שעה שעה, דקה דקה, אבל אם עכשיו הייתם נכנסים ככה לראות משרות, אז הייתם רואים מפתח נייטיב, או לקרוס פלטפורם, או להיברידי, ולא באמת הייתם יודעים מה זה, מה ההבדל, למה צריך את זה בכלל. אז ככה, לפני שנעמיק, אנחנו קצת נסתכל על ההיסטוריה של עולם המובייל, כדי להבין את התחרות העצומה שיש לחברות הגדולות, שכל אחת רוצה בעצם להיכנס לתחום הזה. אם, כמו שאמרתי מקודם, ב-2007, סטיב ג'ובס דיבר על הסמארטפון, עמד על הבמה והצהיר על זה, גוגל ב-2008 באה ואמרה, חבר'ה, יש את האנדרואיד, מערכת הפעלה, אמנם הוציאו את זה רק ב-HTC, אבל זו מערכת הפעלה, מבוססת לינוקס, ובעצם יש לנו שתי מתחרות, יש לנו את iOS של אפל, ויש לנו את האנדרואיד. מאז כולנו מכירים בעצם, יש שני פלטפורמות, נייטיב, אנדרואיד ו-iOS. 2015 פייסבוק אמרה, מה פתאום? גם אני רוצה להיכנס לתחום המובייל, והיא בעצם השיקה את React Native. והיא אמרה, רגע, עד עכשיו פיתחתם מפתח רק לאנדרואיד. עד עכשיו היה לכם מפתח רק ל-iOS. אני באה ואומר, קחו מפתח אחד, שבעצם יפתח לשתי הפלטפורמות. ואז, וזה מה שפייסבוק עשו. הם בעצם יצאו באיזה טכנולוגיה חדשה, שבעצם חוסכת המון משאבים וכסף לחברות. אבל אז, באותה תקופה, בגיטאפ, גילו שיש קוד סודי שגוגל פיתחו, וככה גילו שזה פלאטר. אמנם הם לא השיקו את זה ב-2015, רק ב-2017, אבל גוגל אמרו, רגע, רגע, עם כל הכבוד לפייסבוק, שפיתחה פלטפורמה לאנדרואיד, ופיתחה פלטפורמה ל-iOS אחת, אני בעצם אפתח פלטפורמה אחת, שתהיה גם ל-iOS, גם לאנדרואיד, וגם לווב במקום אחד, עם מפתח אחד. ב-2016, גוגל בעצם השיקה את פוקסיה, אנחנו מכירים את אנדרואיד, אמנם אנחנו לא רואים את זה במכשירי הטלפונים אצלנו, הפוקסיה הולכת להחליף את האנדרואיד, אנחנו לא יודעים עדיין מה זה אומר מבחינת הפלטפורמות, אבל סמסונג כבר הודיע בדצמבר 2021, שבעצם המערכות הפעלה שלה יהיו בפוקסיה, אנחנו נדע את זה יותר בעתיד, מה זה אומר. וב-2019, גוגל השיקה את קוטלין, השפה, הצהירה שקוטלין תהיה השפה הרשמית של אנדרואיד של גוגל לכתיבה. למה? זה קצת אנקדוטה חמודה. אורקל בעצם תבו את גוגל בשימוש של ג'אווה, היינו מפתחים ג'אווה, ולכן ב-2019 היא החליטה שקוטלין תהיה השפה הרשמית שלה. זה מאוד מאוד חשוב להבין את זה, כי גם כשאתם תיכנסו, מי שירצה להיכנס וקצת ללמוד על זה, הוא יראה שיש מפתחי ג'אווה, והוא יראה שיש מפתחי קוטלין. בשוק היום בתעשייה, קוטלין זה השפה הרשמית, ומאוד מאוד חשוב ללמוד אותה. אז זה ככה היה קצת היסטוריה, טיפה להבין כבר ולשמוע שיש את פייסבוק, ויש את גוגל, ויש את אפל, ומה עושים? זה בעצם עם כל המידע הזה. רגע. אז בואו נדבר מה זה נייטיב. נייטיב בעצם מדבר על מערכות הפעלה, אחד של iOS ואחד של אנדרואיד. זה כאשר אנחנו מפתחים אפליקציות שהן לשפה הספציפית של אותה מערכת הפעלה. זאת אומרת, שהמכשיר של iOS יודע לקחת אפליקציה ולקרוא את אותה אפליקציה שהיא כתובה ב-Object-C, או בסוויפט. באנדרואיד, אנחנו כותבים בג'אווה או בקוטלין. אלה השפות שספציפית הן לאפליקציות ששייכות ל-iOS ואנדרואיד. זה מה המכשירים האלה רק יודעים לקרוא. כל אפליקציה שנכתוב בשפה אחרת, את לא נוכל להפעיל את האפליקציה.
אבל אז הגיע העולם ההיברידי. הבינו של נייטיב לוקח המון המון זמן לפתח. גם צריך לזה הרבה מאוד מפתחים, המון משאבים, זה יותר איטי. אני אסביר על זה קצת בהמשך למה. אבל אז הבינו שכשרוצים להגיע למשקיעים, לא באמת צריך אפליקציה שכתובה ממש כנייטיב. אז הביאו בעצם את ההיברידי. היברידי זה אפליקציה שהיא וויבית. אנחנו כותבים אותה ב-HTML, CSS ו-JavaScript. היא חוסכת לנו המון המון זמן. היא בדרך כלל למצבים של MVP, כשאנחנו רק רוצים להראות אפליקציה, אנחנו לא נתעסק עם רזולוציות. באנדרואיד, לדוגמה, יש לנו את ה-WebView. זה ממש אפשר להפעיל URL בבראוזר ולראות את זה. זה לא אפליקציה, היא פשוט יודעת לתרגט את זה לאפליקציה. זה הרעיון שזה, אבל זה ווב לכל דבר. אם הייתי רוצה להשתמש ברכיבים שקשורים לפלאפון, לדוגמה המצלמה, אז פה הייתי כבר צריכה לעבור לאפליקציה שהיא היברידי. סליחה, לאפליקציה שהיא נייטיב, לקוד שהוא נייטיב. אבל ההיברידי זה פשוט אפליקציות שהן באותו רגע אני רוצה בתקופה מאוד מאוד קצרה, או אפילו לעשות איזשהו פרויקט צד כזה, בדיוק כמו שדיברנו עליו קודם, אז בשביל זה ההיברידי קיים. ממש וובי, לא יותר מדי, מפתח אחד, זה לא צריך להתעסק עם רזולוציות כאן, שום דבר, בשביל זה קיים ההיברידי. ואז הגענו בעצם לקרוס פלטפורם. קרוס פלטפורם מאוד חזק בתעשייה. אתם תראו הרבה נייטיב iOS ואנדרואיד, ואתם תראו הרבה פלאטר וריאקט נייטיב. פלאטר זה שייך לגוגל, ריאקט נייטיב שייך לפייסבוק. הקרוס פלטפורם זה שפה אחת שצריך לדעת, זה בדיוק ההבדל גם מההיברידי, אנחנו לא צריכים לדעת לא HTML, לא JavaScript, לא CSS, רק JavaScript, שפה אחת. בפלאטר אנחנו צריכים לדעת דארט, זה מה שצריך לדעת, זה החיסכון שלנו בעצם מלימוד בעצם את ההיברידי. קרוס פלטפורם זה בדיוק כמו היברידי, מפתח אחד לשתי פלטפורמות, ל-iOS ולאנדרואיד. מבחינת הפרפורמנס, מן הסתם שהנייטיבי, האנדרואיד וה-iOS, כשאני מפתחת אפליקציה שהם מותאמים למכשיר, הם יעבדו הרבה יותר מהר, אנחנו נוכל להשתמש ברכיבים של הפלאפון. קרוס פלטפורם לא יכול להשתמש ברכיבים של הפלאפון. אם אני צריכה להשתמש ברכיבים, אני צריך להשתמש, לעבור לקוד שהוא נייטיבי. אני כן יכולה להגיד מהניסיון שאני רואה בשוק, יש הרבה פעמים מפתחים שפחות מצליחים, שהם ישר הגיעו לקרוס פלטפורם בלי ללמוד את הנייטיב, ושם הם נתקלים בבעיות. כשיש, ברגע שאנחנו צריכים להתעסק עם דברים שקשורים למכשיר, הם פה נתקעים. לכן, למי שרוצה להיכנס לתחום הזה, אני מלכתחילה ממליצה קודם כל לדעת את הנייטיב, אפילו אם זה ברמה הבסיסית של או אנדרואיד או iOS. בעיקר שקרוס פלטפורם הוא לאפליקציות שהם לשני המכשירים, אתם תתקלו בבעיות שיהיו לכם גם ל-iOS וגם לאנדרואיד. מי שלא מכיר את זה, זה מאוד מאוד בעייתי. שם הוא יתקל בקשיים. אבל עוד פעם, קרוס פלטפורם הוא מאוד מקובל היום בשוק, אנחנו נראה אותו, הרבה חברות סטארט-אפים כן מעדיפים את זה. יש קהילות גדולות, אתם יכולים למצוא פתרונות, ספריות, שבעצם עוזרות למפתחים, אז מאוד מאוד מומלץ למי שככה רוצה להיכנס לזה. אז למה אנחנו בעצם לא רק UI? אז מלכתחילה ככה אמרתי, רגע, אבל אנחנו משתמשים באפליקציה, אנחנו מורידים את האפליקציה, ובסופו של דבר אני לוחץ על כפתור, אני רואה משהו, אני רואה איזה סרטון, אני רואה איזה קצת אנימציה, זה UI, כאילו מה כבר יכול להיות מסובך באפליקציות? אז אנחנו יכולים גם להיות מפתחי SDK. כל מיני ספריות שאנחנו בעצם מפתחים עבור אפליקציות שונות. לדוגמה, נגיד שיש לי עכשיו איזושהי אפליקציה של שוק ההון, ואני רוצה בעצם להציג גרף מסוים, וההתמחות שלי תהיה בגרפים, אז אני יכולה לפתח איזשהו SDK, שבסוף אפשר להטמיע אותו בכמה אפליקציות שונות, מבלי שאותה חברה תצטרך בעצם להתמקד כל הזמן כמישהו שמפתח SDK.
בנוסף לזה, יש כל מיני SDK, לדוגמה של fingerprint, טביעות אצבע, אם אני רוצה לקחת, אם אני רוצה לקחת ספרייה בעצם, שתהיה לי לכמה מכשירים, לכמה, לדוגמה, סתם, עכשיו נזכר, נגיד בבנק אצלנו, יש לנו כל כך הרבה אפליקציות, אז הרבה פעמים אנחנו נעשה SDK ספריות שיכולים בעצם לשמש כמה אפליקציות. וזה לא דברים שקשורים ב-UI, זה פשוט אלגוריתמים ששייכים מאחורי, כל האלגוריתמיקה וכל הנתונים שאנחנו בעצם יכולים לעבוד איתם, או דברים שקשורים בעצם לנייד. Machine learning זה משהו שמאוד מאוד נכנס חזק. הרבה פעמים לאחרונה אנחנו בעצם משתמשים לדוגמה בזיהוי פנים, אז יש לנו איתור אובייקטים לדוגמה, או סיווג תמונות, זה כל מיני בעצם אלגוריתמיקה שאנחנו יכולים לעזר בתחום, באפליקציות. יש אפליקציות שמפתחות את זה מעצמם, יש ספריות שאנחנו יכולים להשתמש בהן, לדוגמה, שמתי פה אתר שנקרא Transfer Flow, זה בעצם ספריות שאפשר להשתמש בהן באפליקציות, שאפשר לראות את הקוד ואת האלגוריתם ממש איך הם פיתחו, שיכולים, שאפשר להכניס אותם ולהטמיע אותם באפליקציות. בנוסף לזה, דוגמה נוספת, אתם מכירים את השזם, שאנחנו, יש לנו אפליקציה, ואנחנו אומרים לה, רגע, תשמעי, יש פה איזשהו שיר, ואני רוצה לדעת מה השיר הזה, איזה שיר זה, אני רק, יש את המנגינה, אז הנה, יש פה, לדוגמה, אפשר למצוא שם לינק, בעצם API, ולהטמיע את זה גם אצלכם באפליקציה, שיזהה את הסאונד, שיזהה את הכל. עוד לדוגמה, API שאפשר יהיה להשתמש בו, זה תנועות גוף, הוא יודע לזהות את האיברים שלנו, אם זה אף, פה, בטן, רגליים, ידיים, וממש לסרוק, וכל זה יכול להיות לכם בתוך האפליקציה, וזה לא משהו שאנחנו בעצם משתמשים בו, רק כ-UI. אז אחרי שהבנו שה-UI שלנו זה לא, שהאפליקציה זה לא רק UI, ואפשר גם להיכנס לתחום ה-Machine Learning, הבנו שיש את הקרוס-פלטפורם, את ההיברידי ואת הנייטיב. בעולם שלנו של האפליקציות, בשונה מ-Web, יש לנו המון המון מורכבויות, שאני אגע בהן עכשיו. לדוגמה, אנחנו מקבלים עדכונים, תחשבו, כל פעם מודיעים לנו, היי, שומעים, יצא סמסונג חדש, וואוי חדש, אייפון חדש. זה אומר שכל שנה אנחנו צריכים להיות מעודכנים בשינויים של גוגל או iOS שנותנים לנו, אם זה פרמישנים, אם זה נראות מסוימת, אם אומרים לי, רגע, רגע, שומעת, עד היום עשית אלגוריתם שאפשר להשתמש בבלוטוס, מהיום את לא יכולה להשתמש בזה. זה אומר שאני חייבת גם לשנות את הקוד שיתאים לי לגרסאות החדשות, אבל גם לשמור לגרסאות הישנות, כי יש אנשים שלא עושים את האפדייט. אז זה משהו שאנחנו כל שנה חייבים להתעדכן ולשנות את הקוד, כדי שאתם שתשתמשו באפליקציה, לא יהיה לכם בעצם באגים. מולטי דיווייס, אחד הדברים שיותר קיימים באנדרואיד, יש לנו כל כך הרבה מכשירים, כל כך הרבה רזולוציות. מה שיעבוד בוואוי, לאו דווקא יעבוד בסמסונג, ולהפך. אני יכולה לכתוב אפליקציה, אני מפעילה אותה, מכשיר עכשיו, זה עובד נפלא. אני אכנס עכשיו לאפליקציה ממכשיר אחר, זה לא עובד. שום דבר לא עובד. האפליקציה קורסת, וזה לא מבינים אפילו למה. אז אנחנו צריכים להתאים גם את הקוד, וגם את הרזולוציות, לכל המכשירים שאפשר. אז הרבה פעמים אנחנו נקבל באגים שפתאום לא רואים את הכפתור כי הוא קטן מדי נראה, או המסך רחב מדי וה-UI לא מספיק נראה טוב. כמו שסיפרתי מקודם, למשל הבלוטוס, האמת הדוגמה הכי פנטסטית שקרתה לי לא מזמן, וואו, החליטו שעכשיו כל הנראות שלהם תהיה רק דארק מוד, אז פתאום זה גם להתמודד עם שינויים שפתאום וואוי עושים. אז כל דיווייס יש לו את הדברים, את השיגונות שלו, ולכל דיווייס ולכל חברה אנחנו צריכים להתאים את עצמנו שקוד אחד יספיק לכולם. עכשיו, אתם מכירים את זה שיש לכם את האפליקציה. עכשיו, בשונה מ-Web,
אני לא יכולה לעשות רפרש. ואז ה-UI שלי התעדכן. מי לא מכיר את Waze או אפליקציה שאנחנו רצים והולכים בה, ובעצם ה-UI שלי מתעדכן כשאני הולכת, גוגל מאפס לדוגמה, שאומר לי לאן אני צריכה ללכת. אז הפתרון שזה אומנם זה React Programming, אנחנו בעצם משתמשים בקוד, כשאנחנו מקבלים איזשהו נתונים מהשירות, מהסרבר, אז אנחנו, יש לנו איזשהו callback שבעצם מחזיר לי את הנתונים, ואנחנו צריכים לדעת להתקן את ה-UI בצורה חכמה, שגם היוזר לא ישים לב בשינויים שמתרחשים באותו רגע, שלא יקרוס לי האפליקציה, בגלל שימוש לא נכון באלגוריתם על ה-UI, שאני לא אכנס לזה עכשיו, אבל זה גם דברים שאנחנו צריכים לדעת להתמודד איתם. אופליין, אין דבר כזה אצלנו במובייל. היי, שומעת? אופס, האפליקציה לא עובדת כי אין אינטרנט. זה לא קיים. הדבר הכי קל הרי אצלנו, שאם זה לא יעבוד, אז יכולים למחוק אותנו. וזה הדבר היחיד שאנחנו לא כל כך רוצים. אז אנחנו צריכים להתמודד עם מצב של אופליין. אפליקציה שאין לי שירות, אין לי שירותים. אני צריכה להציג כאפליקציה עובדת, מי מאיתנו לא קרא לו שלא היה לו אינטרנט, והוא עדיין נכנס לפייסבוק, והוא עדיין ראה את הפיד ואת התמונות. אז אנחנו צריכים לדעת להתמודד עם שמירת נתונים בתוך הדיווייס, וגם בצורה מובטחת, כדי שלא יפרצו. וזה עוד איזה מורכבות מסוימת שאנחנו עובדים איתה. ועדכונים. אנחנו אמורים לעדכן כל אפליקציה, כל שינוי, שאנחנו עושים באפליקציות, זה לא עדכון בסרבר וזהו, והנה, עכשיו הלקוח יכול, המשתמש יכול לראות את זה. כל שינוי שאנחנו עושים באפליקציות, אנחנו צריכים לעלות גרסאות, אנחנו אמורים לקבל אישורים, אם זה מאפל, אם זה מגוגל, בכל פעם מחדש, שזה בערך כל חודש חודשיים, אפילו הבאג הכי קטן שתיקנתם, אתם צריכים לעבור תהליך של אפדייט בחנויות. זה מתיש, זה לא כיף, ולמען האמת לא מזמן פייסבוק הוציאו טכנולוגיה חדשה, שנקראת קודפוש, שבעצם אפשר להעלות את האפליקציות לחנויות, ללא מעבר של עדכון בחנויות עצמם, שזה די מדהים, אבל זה קיים לצערנו רק בריאקט נייטיב, אין את זה בנייטיב, אבל לחשוב על זה שכל שינוי הכי קטן, וכל פעם, הבאג הכי קטן, אנחנו צריכים לעבור תהליך של אישורים ותחייה, ואם יש תחייה ולהבין למה, לפעמים זה יכול לקחת ימים ושבועות, וזה מאוד מאוד מתסכל. אז כמו שאמרתי מקודם, יש כל כך הרבה פייסבוק, אנדרואיד, גוגל, אפל, כל כך הרבה, אבל תכלס יש הרבה יותר. אנחנו שומעים על פלטפורמות שיוצאות כמעט כל שנה, ורואים בקהילות גם את השיח, מה כדאי? מה נכון? האם אני עכשיו אני אעבור מנייטיב? האם הקרוס פלטפורם זה הדבר שבאמת יהיה הכי טוב עכשיו? האם אני חייב לעבור לפלאטר, לריאקט? מה הפלטפורמה הכי נכונה? האמת שאין לזה תשובה. אף אחד לא באמת יודע מה כדאי ומה הכי טוב. מן הסתם שתמיד, אני תמיד ממליצה, וכמו שאמרתי מקודם, תמיד נייטיב זה טוב כי חייבים להכיר את המכשירים ולהכיר ממש את הבייסיק. אבל אם קוטלין או גוגל עכשיו יוציאו את הפלאטר והוציאו את הריאקט נייטיב, זה בסופו של דבר כל חברה, מה שהיא מחליטה, וכל מפתח למה שהוא מתחבר. אם הוא רוצה לפתח, אם אתם מפתחים, ואתם רוצים לפתח לשתי הפלטפורמות, וזה מעניין אתכם, אז פשוט תיקחו פלטפורמה שהיא לשתי הפלטפורמות. אם אתם חובבי אנדרואיד, וכל מה שמעניין אתכם זה הפלאפונים של גוגל, לכו לאנדרואיד פשוט. אבל אין פה נכון לא נכון. וזה משהו שאנחנו מתמודדים איתו בערך כל הזמן, ואני רואה גם את הסיבוכים קצת שיש למפתחים, כי היום גוגל הוציאו את פוקסיה, ואנחנו לא יודעים באמת אם פלאטר בסוף, הוא יהיה הפלטפורמה הראשית בסוף לאנדרואיד, אנחנו לא יכולים לדעת את זה. אז קחו פשוט פלטפורמה אחת,
תתנסו עליה, אני מקווה שתאהבו את זה, ואם תתחברו לזה, אז תנסו לראות עוד פלטפורמות רלוונטיות אם יש משהו שמעניין אתכם. אני יותר ממליצה גם אם יש איזשהו שפה שאתם מכירים, לדוגמה ג'אבה, אז תתחילו כבר עם משהו שקשור בג'אבה. זה המלצה החמה. אז ככה אני מקווה שעשיתי לכם טיפה סדר בכל הבלגן הזה שקשור למובייל, כי יש המון המון מידע, ובאמת ניסיתי לתת לכם בנקודות מה שאנחנו עוברים במהלך כל הפיתוחים, ומה אנחנו רואים בכל הקהילות, וזה אחת הסיבות שבאמת יצרתי את הקהילה לדוגמה של מובילות, כי באמת יש כל כך הרבה מידע, וכל כך הרבה דעות, אז ניסיתי לחבר את הכל שיהיה במקום אחד, אז לכן אני גם יודעת ורואה וחשופה לכל המורכבות שיש לכל הפלטפורמות, אבל אני ספציפית מפתחת אנדרואיד, מאוד מאוד אוהבת את האנדרואיד, אני לא אחליף אותה בשום קרוס פלטפורם, אלא אם כן יגידו שעכשיו פלאטר זה יהיה הדבר הבא, ושרק אפשר לפתח בפלאטר, למרות שקשה לי להאמין. אז אני קצת אקודד לכם טיפה, קצת ילמד אתכם איך זה נראה, מה צריך לעשות. אנחנו לא נכתוב עכשיו איזשהו קוד מסובך וקשה, כי למי שלא מכיר, זה חווה, כאילו זה סתם יראה גדול ומנופח. אז אני קצת אנסה להראות לכם טיפה כמה כלילות, כמה זה קל יכול לעשות את זה, אפילו לוגין קטן כזה, מסך קטנטן. אז אני רגע אחליף את המסך. אז תכירו את אנדרואיד סטודיו. עם אנדרואיד סטודיו אנחנו בעצם מפתחים אפליקציות באנדרואיד. עם אנדרואיד סטודיו גם אפשר לפתח בפלאטר, אז בגלל זה עוד יותר אני אמליץ על הסטודיו, כי אתם יכולים מאנדרואיד פשוט לעבור לפלאטר לקרוס פלטפורם, ואז תוכלו לפתח לשתי הפלטפורמות בדיוק בסביבה הזאת. אז איך? אז מה עושים? אז קודם כל, יש לנו פה את הקלאס הזה. הקלאס הזה, פה יהיה בעצם כל הלוגיקה. אם אתם תראו, לכל קלאס אצלנו יהיה איזשהו XML, שאותו XML בעצם זה ה-UI שלנו. ה-XML בעצם מדבר עם הקלאס. עם אותו אקטיביטי הזה, המייל אקטיביטי שאנחנו רואים אותו. אז בואו ננסה ככה. אז הנה המסך שלנו, זה ה-layout שלנו. אותו המקום הזה, אנחנו נתחיל ככה למלא אותו, ניצור איזשהו לוגין חמוד כזה. הכי פשוט, אנחנו רוצים לשים תמונה. אנחנו פשוט נגרור לפה תמונה. נבחר מתמונות ששמתי כבר מראש, חבל לנו על הזמן, ווואלה, יש לנו תמונה. ועכשיו אני רוצה נגיד להוסיף עוד תמונה, שיהיה למטה. צורה הכי פשוטה פשוט, הכי ממש ממש פשוטה, והנה, יש לי רקע, ממש בשתי שניות פשוט, פשוט לשים את ה-image view. אתם יכולים פה להשתמש בכל כך הרבה, אם זה בטנים וטקסטים ווידג'טים ולייאאוטס שונים, כל כך כל כך הרבה מבחר יש פה, ואפשר באמת לשחק עם זה. אז בואו נשים אפילו איזשהו טקסט, בשביל הכיף. רגע, אפילו נשים אולי עוד תמונה. נשים טקסט. נשים פה איזשהו טקסט, והנה אתם רואים פה את הטקסט, טקסט ויו, בצורה הכי, הכי ממש פשוטה, אנחנו נגיד לו אפילו, תעשה לי סייז שונה, נגיד 30 dp, רגע, בואו נשים לו אפילו טקסט מסוים, נשים לו color, black, נגיד. בואו נתק.
הכי הכי פשוט, באמת, בצורה הכי פשוטה, כאילו אני פשוט אומרת להם, אומרת לו תזוז לכאן, תזוז לכאן, והנה זה כבר באמצע, ממש ממש פשוט, כאילו לא צריך, זה לא נראה כזה כזה קשה, כמובן שיש מורכבות ויש UI שהם הרבה הרבה יותר מורכבים, אבל זה באמת פאן כזה שאפשר באמת לשחק עם זה, וכל פעם להוסיף עוד משהו ולהוסיף עוד כפתור, אז זה ממש על רגל אחת, אני רגע אחליף את זה, כי אני כן פיתחתי את זה למקום אחר, ואתם, אני צריך לעשות שיר אחר, וקצת להסביר לכם יותר לעומק. אז ככה, לפני כן, בניתי איזשהו לייאאוט, שנראה ככה. ובאמת כמו שראיתם בהתחלה שעשיתי, פשוט העברתי וגררתי את התמונות, החלתי לגרור תמונות ועוד תמונות, ופשוט להוסיף כאן איזשהו טקסט ועוד אדיט טקסט ועוד איזשהו כפתור להכניס. אני ממש בצורה הכי פשוטה, מי שירצה אחר כך אני בשמחה, אני ארחיב יותר מה כדאי לעשות ואיך כדאי לעשות. אני יכולה להריץ, רגע, אני לא יודעת אם אתם רואים בעצם את המסך. רואים. יפה. אני גם צריכה את הלוגין סקרין הזה, טל, מעולה, אנחנו צריכים את הלוגין הפורום באמת. בכיף גדול. אני לא יודעת אם אתם רואים את המסך, אתם רואים את הפלאפון, את האימולטור אצלי? אנחנו רואים את סביבת העבודה, כאילו. אז לא, אז רגע. את זה? רואים? עכשיו, כן. מגניב. אז ככה זה נראה. פשוט אם היינו משחקים עם זה וממשיכים לשים את התמונות ואת הכפתורים פשוט, בצורה הכי פשוטה, הכי כיפית, באמת. אני ממליצה בכל מקרה לקחת אפילו איזושהי אפליקציה, להסתכל עליה ולהוריד את התמונות, ופשוט לשחק עם זה. זה הדרך הכי, הכי, הכי טובה ללמוד ככה קצת מובייל. וזהו, זה ממש על קצה המזלג, כאילו לעולם הקוד של האנדרואיד זה כבר, זו הרצאה בפני עצמה וזה עולם שלם בפני עצמו, וזהו.